השודד. ברוכים הבאים לשדרות אלפין השודד. כן, לפעמים השלט עף, אבל אל תדאגו, זה סתם. אולי רוחות אפרים. האם השלט עף? זאת עף, כן. הצילו. גם זה חלק משדרות אלפין השודד. רוחות. יאללה לממניאק. טוב, עכשיו בוא נציל את האישה. הצילו, למה? הצילו, אהובתי. יאללה. אוי, חזרת. עמודי, אתה רוצה לבוא אליי? לא. אתה באת רק כדי להציל אותי. סופרמן. סתום, רנדי. כן. עמודי, את בטוחה שלא רוצה לבוא אליי? לא, אני לא רוצה. טוב, לטרוף פריירים. סי.ג'יי, תפסיק. פאק, ילך ממני. תפסיק, אמרתי לך בן כלב. תפסיק. טוב, פאק, ילך ממני המניאקית הזאת. צריך לתפוס אותה, עזוב רנדי, סתום. אל תסתמי כלבת, אמרתי ביי פריירים. אז תגידי לי אמא שלך. טוב, נו. הולכים להציל את האלה מהשוטרים? כן. וואי, איזה פלייבר אתה, רנדי. רנדי! היי, אין לכם סיכוי לברוח, יצרו מיד. לא, אנחנו לא עוצרים. שיט, הם ברחו מאיתנו. אנחנו ברחנו מהם, כן, יש. היי, זה אני, אלפין השודד, כן. אני אעשה לכם הרבה דברים. מה אתה תעשה לנו? אנחנו שלושה ואתה אחד. אני אוכל לנפש אתכם, ודרך אגב, אני יכול להפוך ל5. מה? אנחנו 5 ואתם רק 3. לברוח! תפסנו אתכם. ונראה שיש לנו תגבורת. אלפין השודד, סחטן. אנחנו הולכים לקרוע אתכם. פאק. המשך יבוא.